בשנת 479 לפני הספירה, כשהחיילים הפרסים צרו על העיר היוונית פוטידאה, הים נסוג לאחור הרבה יותר מהרגיל והשאיר נתיב פלישה נוח. אבל לא היה להם מזל. לפני שהספיקו לחצות חצי מהדרך, המים חזרו בגל הגבוה ביותר שאי פעם נראה, והטביע את התוקפים. הפוטידנים האמינו שהם ניצלו על ידי זעמו של פוסידון, אבל מה שבאמת הציל אותם היה כנראה אותה תופעה שהשמידה רבים אחרים. צונאמי למרות שצונאמי ידוע לרוב כנחשול מים, הוא למעשה לא קשור לפעילות הגאות והשפל שנגרמת על ידי כוחות המשיכה של השמש והירח. בהרבה דרכים, צונאמי הוא פשוט גרסה גדולה יותר של גלים רגילים. יש להם אפיק ושיא, והם לא מורכבים ממים נעים, אלא מתנועת האנרגיה דרך המים. ההבדל הוא מאיפה מגיעה האנרגיה. בגלי ים רגילים, האנרגיה מגיעה מהרוח, מפני שזה רק משפיע על פני השטח, הגלים מוגבלים בגודל ובמהירות. אבל צונאמי נגרם על ידי אנרגיה שמקורה מתחת למים, מהתפרצות געשית, מפולת תת-ימית, או הכי נפוץ, מרעידת אדמה בקרקעית הים שנגרמת כאשר הלוחות הטקטונים של כדור הארץ מחליקים, ומשחררים כמויות אנרגיה עצומות לתוך המים. האנרגיה נעה לפני השטח, מניעה את המים ומעלה אותם מעל גובה פני הים הרגיל, אבל כוח הכבידה מושך אותם חזרה מטה, מה שגורם לאנרגיה לנוע החוצה בצורה אופקית. וכך נוצר צונאמי. כשהוא נע במהירות של יותר מ-800 קילומטר בשעה, כשהוא רחוק מהחוף, הצונאמי כמעט ולא מורגש, מאחר שהוא נע לאורך כל עומק המים. אבל כשהוא מגיע למים רדודים, מתרחשת תופעה שנקראת החפת גלים. מכיוון שיש פחות מים לנוע דרכם, הכמות האדירה של האנרגיה הקיימת נדחסת. מהירות הגל מאתה, בעוד שהגובה עולה עד 30 מטרים. משמעות המילה צונאמי, ביפנית גל בנמל, מגיעה מהעובדה שרק נראה שהגל מופיע ליד קו החוף. כשאפיק הגל מגיע לחוף ראשון, המים נסוגים רחוק יותר מהרגיל לפני שהגל מגיע, מה שיכול להיות מסוכן באופן מטעה. צונאמי לא רק יטביע אנשים ליד החוף, אלא ישטח בניינים ועצים כשני קילומטרים או יותר פנימה, בעיקר באזורים שטוחים. ואם זה לא מספיק, המים שוב נסוגים, ומושכים איתם את כל ההריסות שנוצרו, ואת כל מה, או מי, שנמצא בדרכו. הצונאמי באוקיינוס ההודי ב-2004 היה אחד מאסונות הטבע הקטלניים בהיסטוריה, והרג יותר מ 200 אלף בני אדם ברחבי דרום אסיה. אז איך אנחנו יכולים להגן על עצמנו מפני כוחו ההרסני של הטבע? בכמה אזורים אנשים ניסו לעצור את הצונאמי עם שוברי גלים, זכרים ותעלות כדי להטות את המים. אבל אלה לא תמיד יעילים. ב-2011, צונאמי עקף את חומת הסכר שהגנה על תחנת הכוח הגרעינית בפוקושימה שביפן, גרם לאסון גרעיני וגבה את חייהם של 18,000 אנשים. מדענים וקובעי מדיניות רבים מנסים במקום זאת להתמקד בגילוי מוקדם, מנטרים לחצים תת-מימיים ופעילות ססמית, ומקימים רשתות תקשורת בינלאומיות להפצת האזהרות במהירות. ברגע שאי אפשר לעצור את הטבע, הדרך הכי בטוחה היא לזוז מדרכו. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים. או כדי ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו והמשיכו לספק את הסקרנות שלכם.